אני כאן קובי בערוץ אור קילר 1. ואנחנו כאן על פרק חדש של GTA IV. וואו, מה זה קרה פה? אז אנחנו בעצם, מה שאמרתי בפרק הקודם, שאנחנו נלך להרוג כמה אנשים. אז זה מה שנעשה היום, אבל לפני זה צריך לקנות נשקים. אז בוא נקנה. נקנה את זה. יש לנו כבר הכל מעלה. נקנה את ה-16, יש לנו גם את זה, אז נקרא את הרימון, ואחרי זה נקנה את ה... איך קוראים לזה? את המגן. אז לפני שאנחנו יוצאים, בוא נראה בו. תמות. אוי בום! מאיפה הם צצו? אני חייב לחזור לפה, אני חייב, יאללה חוזר לפה, אל תקראו לי קובי. הוא מקסים, משהו כזה. טיטן צ'ה צ'ה צ'ה, טיטן צ'ה צ'ה צ'ה, הוא טען צ'ה צ'ה צ'ה. ועכשיו אני אקח טקסי צ'ה צ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה צ'ה. אוקיי. דקה אנשים, יש פה בעיה. הבעיות. למה הכל מטושטש? אתה רואה שמצטער הכל מטושטש, זה באמת לא יודע למה זה. נוסעים. אוקיי. פעם זה סיבוב שאני נגדו. פעם לוקחים את השוטגן. פשוט יורים לכל מי שזז. תודה. הולכים. שבין אמרו צ'ו צ'ו מודרפאק. איפה חברים שלו? עכשיו כבר לא חכם, עונה. טוב יאללה בוא נמשיך. יאללה תראה איך אתה מגיע לזה. טוב נו יאללה. אי אפשר לקחת את זה, בוא נראה. אני יודע אם אתם פה, אני יודע. זהו הם לא פה. פתאום מחכים לי כזה בחוץ, עלינו עליך. טוב. בוא נלך. אוי! זוז! תודה. זה כמו שאמרתי, הרגנו את הבחור, זה זמן להרוג משטרות. נו, לא נותן לך. M16 ניקח, אוקיי, עושים את זה. שאתם תפסו אותי, עבדתי עליכם. כמה זמן לא הייתי פה על המחשב. חוזר לכם, תמות. תמות גם אתה. קפוץ לפה. רוץ. הלו רובה? יו, הצלחתי ברגע בשנייה האחרונה. איפה יש פה משטרה? בגלל שזה מקום קטן, אז נשתמש ברובה הזה. הנה הוא! הנה. מה? תשמע איזה הגיון זה, מזדם מסתובב עם נשק, האישה תגיד לו תירגע. הגיוני. רוץ. זה למה לרוץ, יאללה. זמן לכמה 4 כוכבים. תרוג. תמות. גם אתה תמות בדרך. גם אתה.
איי! מה שהוא אמר. עכשיו הצבא אמור לבוא. אין פה צבא נראה לי. כמה זמן שיחקתי בזה. תרוץ. תראי איזה קפיצה. צ'ו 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 מדפוקה. איך מתחבאים? הופה! תמות! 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 מה אני עושה בעצם? אסטה לה ויסטה! בום! זה יכול להיות טוב גם עם פצצה אבל לא. אל תתעסקו איתי. motherfucker. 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 לא! בדיוק שטנתי! מאיפה הוא צץ? איה. הוא הפסיק איה. הוא הפסיק לראות איה. הוא הפסיק לראות איה. כואב לי. טוב, עוד משהו? זה הזמן להפוך. רגע, איזה בית חולים אנחנו? זה בית חולים פתוח. אז אני אעשה שם. אז שם אני אעשה את הביגון. לא, זה לא בית חולים פתוח. בסה. אז... אוקיי, בואו נלך. נשאר לנו עוד 6 דקות לסיום הפרק. וואי, כמה לגים. כאן נעמוד. כאן קוד יטען. עד שזה יטען, נעצור את הפרק. אז חזרנו והכל טוב מה איך פספסתי? פגעתי? תרקוד. איזה סוס אני! קאמאה. למה זה חושב שאם מתקרבים מאחורי ארגזים זה יעזור לו? בדיוק כשסגר הרגליים, היה לי מזל, זה היה יכול לפספס. וזה הפספוס הכי עלוב בהיסטוריה. יש דבר אחד לעשות. The snappy day. אסטה לה ויסטה! מה אתה לא עושה? ולאג. שנזרוק לפה, פצצה. זרקתי על הרצפה. כך תחנק עם הפצצה. איזה לאג. מה? מאיפה הוא בא? תמות. זה היה יכול להרוג אותי. טוב רוץ, זה כבר נהיה מוגזם. אל תירה, תודה. רוץ, יא סוס. רוץ.